ככה את הזמן, זה לא שעשרות אלפי מאזינים עכשיו. נכון, נכון. זה מוזר. הוא ביקש רגע. אני על הקו. אנחנו מודים לך על כך, כן. אני על הקו. אלור, על מה אתה רוצה לדבר, אהרון? אני רוצה לדבר ראשית כל, אני רוצה להתנצל. לפני שלוש שבועות דיברתי איתך ועם דודי, וכאילו הובן מדבריי שאני בעד החזרת הפלסטינאים. מי אמר? השיחה הייתה למעשה אז אירונית מאוד, דיברתי בצורה אירונית. אמרתי לו, אותם האנשים שרוצים להצדיק הגעתם של 70 אלף סודנים, שלמעשה הם לא 70, הם 100, ורוצים לאפשר הישארותם בארץ, אמרתי שמבחינה הזאת אולי כדאי להביא 100 אלף פליטים ערבים ולהחזיר את הסודנים. דיברתי את זה רק באירוניה, זה לא יותר. Октав Авраменску. הם מחוברים באופן מאוד חזק למקום שבו הם היו, ועד היום גדולי החזנים, ההכשרה שלהם כוללת כמובן מאות שעות של שמיעת מוזיקה ערבית קלאסית. שואל פינג'אן קהווה. نحن في الحلقة الثالثة من هذه السلسلة اليوم ونتابع الرسالة التي حملناها سنة تلو الأخرى. نبحث عن الوظائف الشاغرة في كل مكان، في كل مؤسسة وشركة، صحيفة، موقع إنترنت، إعلان وصفحة فيسبوك. ولا يقتصر الأمر على الأكاديميين فحسب، بل على كل مهنة وعمل ووظيفة وشغل، من الهايتك حتى القانون، من الصيدلة حتى التمريض، من الطب حتى التعليم، من أعمال النظافة حتى سائقي البساط. نحن نتحول خلال هذا الشهر إلى عاطلين عن العمل لكي نشعر بما يمر به ذاك الذي يصحو كل يوم.